זהו, עכשיו זה בהקלטה. כן, מעולה. טוב, אז אנחנו בתרגיל מספר 21, אנחנו צריכים לסיים את סעיף ב' וג'. אז מצאנו זה באלף עדיין את מקובצת? לא, מה זה? זה לא, זה פילוג זמני שהייה עכשיו, פילוג כן? זמני שהייה, בדרך כלל פילוג זמני שהייה מגיע עם מקובצת, כן. בסדר. אז באלף מצאנו את שתי הפונקציות f ו-e, ואנחנו רוצים עכשיו למצוא את ההיפוך בשני המקרים. אני כבר אסביר מה הכוונה בשני המקרים, אה, בעזרת פילוג זמני שהייה. אז בעצם כשאומרים לנו דבר כזה, מתכוונים לשני מצבים שונים. בעצם ב', אנחנו עכשיו רוצים למצוא את ההיפוך לפי פילוג זמני שהייה, שזה דרך מקובצת, מה שאתה אמרת, ודרך נוספת זה דרך מאזני חומר רגילים, מה שאנחנו כבר מכירים. אז אנחנו נתחיל עכשיו עם המקובץ. זאת אומרת, במקובצת אנחנו לא מוצאים היפוך, אנחנו מוצאים היפוך ממוצע. ואני לוקחת את הנוסחה של ההיפוך, של המקובץ, מ-0 עד אינסוף, x כפונקציה של הזמן, אני כבר אסביר איך מוצאים, כפול הפונקציה e של t dt. במקובצת לא מעניין אותי ההיסטוריה, נקרא לזה, של הריאקטורים. ההיפוך מחושב כאילו יש ריאקטור אחד והוא מנתי, זאת אומרת BR. אצלנו בתרגיל היו שני ריאקטורי CSTR, לא מעניין אותי. אני מוצאת פה היפוך לפי BR. אז נתחיל עם החישוב של ה-X לפי BR. אני בעצם יוצאת ממשוואת התכנון של BR, שזה T שווה ל-CA0, אינטגרציה dx rx. ה-R שלנו, לפי מה שבעצם רשום בשאלה, זאת אומרת צריך להיות KCA עם איזושהי אלפא. אם נחזור דקה לתרגיל, אנחנו נראה שיש לנו בעצם סדר שני. אז אני רושמת שניים. ומישהו זוכר איך מבטאים את CA? לפי CA0? לפי היפוך? כן, לפי מהמם. היפוך, נכון? אז זה אז 1 פחות כן, אתה ה-X, מוסיף זה יהיה בריבוע. ונכון מאוד, זה בריבוע וגם זה בריבוע. אז נחזיר את זה. זה ה-R, נציב אותו כאן, ואנחנו נמצא את הביטוי. אז זה T, CA0, אינטגרציה של dx, K, CA0 בריבוע, 1 פחות X בריבוע, ולגבי הגבולות אני הולכת להציב גבולות כאלו, מ-0 עד איזשהו היפוך סופי. ואז כשאנחנו נעשה את שתי הגבולות, אנחנו נראה ש-T כפול K CA0, בעצם CA0 אחד מתבטל פה, יהיה שווה ל-1 חלקי 1 פחות X. נבודד את X, וזה יצא 1 פחות 1 חלקי T פחות 1. זאת אומרת, זה הביטוי שלי. לא, סליחה, T כפול 1. זאת אומרת, זה הביטוי שלנו, וכל מה שנשאר לנו לעשות זה להציב את הביטוי הזה בנוסחה של ההיפוך הממוצע. זאת אומרת, היפוך ממוצע מ-0 עד לאינסוף, 1 פחות 1 חלקי T, ולהציב את כל הנוסחה של E של T. זאת אומרת, הצבתי רק את זה,
עכשיו נציב את זה. אז E של T זה פה, ואנחנו צריכים לחשב את זה במחשבון. עכשיו, במחשבון אתם לא יכולים להציב אינסטוף כדי למצוא את זה, לכן מה שעושים, פשוט להציב איזשהו ערך גבוה, נניח 10,000. זאת אומרת, משהו שהוא שואף למספר אינסופי. וההיפוך הסופי יוצא 0.673. קורל או נאור, האם יש שאלות? אז לא. בעצם 0.673 אני יכול להגיד שזה הערך הסופי, כי כבר לא משנה איזה ערך אני אציב באינטגרציה, נכון? הוא לא ייתן לי מספר גבוה מזה, נכון? זאת אומרת, לא יהיה לזה בדיוק, זה משמעות. כאילו הגעת, נניח אם אני עושה את זה ככה, נניח הזמן עם ההיפוך, אז נניח הוא עולה, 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 עד שהוא מגיע לסף, לרוויה, כמו פלטו, שאתה אומר, הבנתי, ואז, כן, כן, בדיוק, הבנתי אותך. שזה בסדר גמור. ב-0.673. סבבה, תודה. מעולה, אז זאת דרך הראשונה. דרך שנייה היא בעצם דרך מאזני חומר. עכשיו במאזני חומר כן נתייחס לריאקטורים, ולא סתם מתייחסים לריאקטורים, אנחנו צריכים בעצם להתייחס, אני לא יודעת כמה אתם זוכרים את התרגיל, אבל בפילוג זמני שהייה אין משמעות לסידור של הריאקטורים. זאת אומרת, אם הגדול יותר או הקטן יותר קודם, אין פה משמעות. אבל בזמנים, בעצם הוצאה של היפוכים לפי משוואות החומר, במצבים כאלו, כן יש השפעה. יש צורך לרשום את זה במילים? כן, אני אשמח. אין בעיה. בסעיף א', זה היה לפי, מה יש לו? זה היה לפי פילוג זמני שהייה, ושם הסידור לא משנה. בחישוב היפוך לפי מאזני חומר, הסידור חשוב. אז סתם דוגמה, נתחיל עם, מה אני התחלתי פה? עם הקטן קודם. אז אני אעשה את שני הריאקטורים, זה הקטן, נכנס אחרי זה לגדול, ויש לנו יציאה, אז זה הראשון, זה השני. אני מתחילה עם הריאקטור הראשון. אז כמו שכבר אנחנו יודעים, FA0 פחות FA1 שווה ל-R כפול V. אז זה כמו שעשינו מקודם, K, CA0 בריבוע, 1 פחות X בריבוע כפול V1. זה ה-FA0, זה FA1. אם אנחנו בעצם נוציא כאן את הגורם המשותף, אז זה יהיה FA0 כפול X, X1, K, CA0 בריבוע, 1 פחות X1, כי זה ריאקטור 1, כפול הנפח שלו. את זה נפתח לפי Q כפול CA0 כפול X1, K, CA0 בריבוע, 1 פחות X1 בריבוע, כפול V1. נחלק הכל ב-Q, ובעצם מה שאנחנו נקבל זה תטא, ה-V חלקי ה-Q. אז יהיה לנו תטא, שהיא תהיה שווה ל-CA0 X1, חלקי כל הצד השני. אז זה K, CA0 בריבוע, 1 פחות X1 בריבוע. לגבי התטא, יש לנו אותה בנתונים, הנפח הוא 1, ה-Q זה 1, אז בעצם 1 שווה, רגע, בעצם 1, ואז נעשה 1 שווה ל,
x1, כי ה-CA0 נופל עם החזקה, k, CA0, 1 פחות x1 בריבוע, ואפשר ממש להציב את זה במחשבון, יש את ה-k, יש את ה-CA0, דרך אגב, ה-KCA0 זה הנתון שם, שהמכפלה עצמה היא 1. אתם יודעים להציב דבר כזה במחשבון ולגלות את ההיפוך? שהנעלם הוא רק x1? בדיוק, שהנעלם נניח e. אוקיי, כן. מעולה. כן. אם לא יעל, פשוט, את תוכלי כשאת תסיימי רגע רק לעשות איזה חזרה קטנה רק על מה שעשית עכשיו, מאז שכתבת את הנוסחה למעלה? כן, אין בעיה, אז אני רק תודה. אסיים את זה ואני אעשה חזרה. אז זה ההיפוך הראשון, עכשיו אני רוצה את ההיפוך השני, אז יהיה לנו הפעם את הכניסה לריאקטור הראשון, פחות היציאה, סליחה, הכניסה לריאקטור השני, יציאה ממנו, גם זה שווה לנו ל-R כפול V, אבל 2. ה-R במקרה הזה זה בעצם K, CA0, אבל ההיפוך תמיד מוגדר לפי ההזנה הראשית. אז 1 פחות X2 בריבוע. אם אז אנחנו על נסדר, הראשית. מה זה? כן, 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 נכון, נכון. כן. נכון? הגדרת ההיפוך לפי כן. ההזנה הראשית. ואם אנחנו נסדר את זה בהתאם, אנחנו בעצם נגלה שהתטא של הריאקטור השני זה CA0, בעצם לעשות את אותם פיתוחים עם ה-Q וה-C, אז זה X2 פחות X1, K, CA0 בריבוע, 1 פחות X2 בריבוע, ויש לנו בעצם את הנפח של הריאקטור השני, הוא יותר גדול, זה 2, וחלקי 1, שזה ה-Q. אז הפעם יש לי את X1, יש לנו את CA0, יש לנו את המקשה הזאת שהיא 1, וזהו, מוצאים את X2. אז X2 הוא 0.641. להצטמצם לך C01, נכון? כן, זה וזה נופל, גם פה, נכון מאוד. אוקיי. אז זה רק המקרה הראשון, אמרנו שאם הולכים לפי משוואות חומר, ההיפוכים צריכים להיות שונים לפי סידור שונה. אז עכשיו נסדר בצורה שונה, הפעם הגדול קודם, אז אני פשוט לוקחת את הביטויים האלו, הרי כבר פיתחנו, אתם גם לא צריכים לעשות את זה כבר במבחן, פשוט תיקחו את זה פה, והשינוי יהיה בתטא. זאת אומרת שהפעם, התטא של הראשון הייתה 1, הפעם התטא תהיה 2, כי הנפח הוא 2 חלקי 1, הפעם הגדול קודם. אז ההיפוך כאן יוצא חצי, זה של הריאקטור השני, יש לי כבר את הביטוי, זה, רק מה ההבדל? אז בואו שיהיה התטא, שהיא תהיה פעם 1. גם במבחן אתם לא צריכים, אין צורך לבטא את זה שוב. אז ההיפוך כאן יוצא 0.63, זאת אומרת הסופי כאן 0.63 והסופי כאן 0.64. לא דרמטי, אבל עדיין יש שינוי. אז אפשר לרשום כמסקנה שבסידור ריאקטורים עם אלפא חיובי, נעדיף תחילה את הקטן. אבל אני רוצה שנוסיף עוד משהו אחד, זה קצת שאלה למחשבה, אבל אם באמת תגידו לי שלא, אז אני פשוט נעצור, אני אכתוב את זה. בעצם ההיפוך לפי פילוג זמני שהייה יצא 0.673. וההיפוך לפי, בעצם הרגיל, לפי החומר,
יצא 064. זאת אומרת, לפי פילוג זמני שהייה, שזה המקובץ, קיבלנו היפוך גבוה מהחומר. השאלה היא למה? כי זה איזשהו היפוך ממוצע. לאו דווקא. אוקיי. בעצם אנחנו מדברים כאן על סדר חיובי, נכון? הסדר שלנו הוא 2. בסדר חיובי, איזה ריאקטור עדיף ואיזה ריאקטור לא? בחיובי, אם אני זוכר נכון, זה BR ו-PFR, לא? יפה מאוד, זה BR ו-PFR, ובשלילי עדיף את CSTR. זאת אומרת, אנחנו בחיובי, אז אנחנו מעדיפים או את PFR או BR. כשעשיתי את משוואת החומר, נעזרנו פיזית ב-CSTR, זה הריאקטור. אבל באיזה ריאקטור נעזרנו במקובץ? לפי BR. נכון, הנושא של מקובץ בדיוק, זה שזה בעצם אוסף של ריאקטורים ענקיים קטנים. אז הגיוני שלפי המקובץ במקרה הזה, כי הסדר חיובי, אז הפילוג זמני שהייה ייתן ערך גבוה מהחומר. אתם איתי? כן. מה בפועל מדויק יותר? זאת אומרת, המערכת היא אותה מערכת, לא? כן, היותר מדויק, כמובן, היותר אמיתי, זה הפילוג זמני שהייה. כן, בגלל הסכימה, בגלל האינטגרציה. בגלל שזה כביכול, אני אנסה להסביר לך את המשמעות. החומר זה תיאורטית איך הריאקטור צריך לפעול. כשאני עושה פילוג זמני שהייה, אני רוצה לדעת בוודאות איך זה פועל, לא איך היה אמור לפעול. אנחנו עושים ניסוי, נכון? מכניסים סמן, עובר ניסוי, מודדים את הזמן, מודדים את השינוי, ולפי זה זה יגיד לי. זאת אומרת, הפילוג זמני שהייה לרוב הוא הנכון יותר, היותר אמיתי. בסדר? הבנתי. כן. קורלת, עוד כאן יש שאלות? גם רעות הצטרפה אלינו. מעולה. רעות? איפה אתה רואה את רעות? אין לי שאלות. מהמם, מעולה. גם קורל כאן היא כתבה. אה, נכון, יכול להיות שיש לה... טוב, אז מצוין. אז זה היה סעיף ב' וג', מה לדעתך היה קורה אם היית משווה את ההיפוך שבסעיף ב', מה שחישבנו, להיפוך שנחשב לפי מאזני חומר של שני ריאקטורי CSTR בטור, אז בעצם כבר ענינו על זה מה זה, שהסברנו הסברנו עכשיו, לא? בדיוק. אתם רוצים זה, שנכתוב את זה במילים? זה יעזור? זה יעזור מאוד. אבל זה מה שהסברנו עכשיו? שדיברנו עכשיו? בדיוק, מה שהסברנו עכשיו. בדיוק. אוקיי. כן, אז אז נשמח. זה כביכול ג', למרות שזה, אתה יודע מה זה, התחלנו מפה להסביר, אז נסביר את זה כאן. לפי המערכת, יש לנו שני CSTR בטור. הסדר חיובי, לכן העדיפות לריאקטור BR או PFR. מאחר ש-X ממוצע לפי פילוג זמני שהייה מסתמך על BR, ו-BR מועדף, הגיוני שנקבל היפוך שגבוה מהיפוך של CSTR. זהו, זה מה שבעצם צריך להסביר. אני רק מציעה בכל שאלה שיש לכם מבחן, לא מבחנים מבדקים אין, אבל לפחות במבחנים, להוסיף איזה שורה, גם אם לא שואלים להסביר במילים. תמיד זה טוב להוסיף. טוב, אז אם אין שאלות, אנחנו נעבור לכביכול נושא הבא, פשוט המשך ישיר של זה.
שנייה, אתה רק יעלה אותו. טוב, אז אנחנו כאן. אני קודם כל רק רוצה להעיר, לתת דגש. אם יש לנו בעצם PFR והסדר בו הוא סדר ראשון, ובעצם התרגיל שלנו זה של משהו שקשור לזרימה מקובצת, אתם תראו שה-ET, מי שזוכר, יוצא תמיד עם הדלתא. ואתם לא למדתם איך פותרים אינטגרלים עם דלתא. אז בעצם מה שאנחנו עושים זה קצת טכני, אבל מה שאנחנו עושים זה ככה. נניח הריכוז הממוצע, זה גם נכון עבור היפוך, רק להיות אחידים. אם יש לי x, אני רושמת x, יש לי c, אז c. אז הפתרון של האינטגרל עצמו הולך כך. אני משאירה את כל החלק הזה, רושמת אותו כאן. רק ההבדל יהיה בצורה הבאה. במקום t, אנחנו שמים זמן שהייה. זהו, זה כבר הפתרון של האינטגרל. בסדר? ממש טכני, אני כמעט בטוחה שבאחד התרגילים זה יהיה היום. רגע, אפשר עוד הפעם בבקשה? על מה דיברת? מההתחלה. נניח, סתם דוגמה, אתה עכשיו קיבלת תרגיל עם PFR סדר ראשון, בסדר? כן, אני איתך. לא. אוקיי. ואתה רוצה לפתור פיזית את האינטגרל הזה. זוכר מקודם, כשרצינו לחשב, אמרתי לכם, תציבו פה מספר גדול. אבל זה היה כן, CSTR. ל-CSTR אין פונקציה של דלתא או U. אין לזה. זה פונקציה רגילה עם אקספוננט. אז אפשר פיזית להציב במחשבון. דלתא אנחנו לא יודעים להציב במחשבון, וגם אתם לא יודעים לפתור את זה. אז מה שאנחנו עושים במקרה הזה, אתה פשוט לוקח את האיבר הזה, CA0 עם המינוס אקספוננט, בסוגריים מינוס K כפול T, ואתה מחליף אותו במקום T בתטא. ככה, ובלי החלק בלי של החלק של הדירה, הדלתא. כן, הבנתי, וזה רק ב-PFR סדר ראשון. כן, אוקיי. רק ב-PFR בעצם יש לנו את הדלתא, שאתם לא יודעים להתמודד איתה. בסדר? כן, אז כן. זה ממש תבנית טכנית לחלוטין. הערה נוספת, יהיו פעמים שהגבולות לא יהיו מ-0 עד אינסוף. וזה מאוד מאוד בעייתי. כי אם נניח, סתם דוגמה, אני מנתחת את אחד הריאקטורים שכבר נראה, ולא יודעת מה, ואני אציב למעלה ערך גדול, זה לא ייתן לי את הערך הנכון. הוא ייתן לי ערך או שלילי או גדול מאחד. וזה לא הגיוני, נניח היפוך לא יכול לעבור אחד. אז אנחנו נצטרך לחשב לבד ידני את הגבול העליון, וגם את הגבול התחתון. גבול תחתון זה הכי קל. CSTR בגבול תחתון מתחיל מאפס. למה? כי הוא ישר מוציא חומר. LFR, גבול תחתון, יוצא לנו בחצי מזמן השהייה. מי שזוכר, אמרנו LFR זה למינה, זרימה למינרית, יש לה פרופיל פרבולי, ויש לנו מהירות מקסימלית, שהיא פי 2 מהממוצעת. אז החומר יוצא מהר יותר. וב-PFR הכל אחיד, זה טורבולנטי, ולכן זה יוצא אחרי זמן שהייה תטא. אז התחתון, אין עם זה בעיה, הולכים לפי סוג הריאקטור, מסתכלים עליו ובוחרים את הגבול התחתון. העליון הוא קצת יותר טריקי, וזה קורה רק שהסדר הוא בין 0 ל-1. זאת אומרת, אם האלפא שלנו היא
בין 0 ל-1, חצי, רבע, שליש, אני צריכה פיזית למצוא את הערך. אז כאן רשמתי לכם את השלבים. אנחנו הולכים בהתאם למה שאנחנו מחפשים. נניח CA או X, ואנחנו משיפים אותם לערך המקסימלי שהם יכולים לקבל. למשל, ריכוז של מגיב, הערך הכביכול הכי רחוק שהוא יכול לקבל זה 0, שזה קורה ב-100% היפוך, או לחילופין שההיפוך עצמו יהיה 100%, זאת אומרת 1. וכמובן אמרנו, זרימה מקובצת מציבים רק ב-BR. מהמשוואה של BR נקבל את הזמן, וזה יהווה את הגבול העליון. למה זה מהווה את הגבול העליון? כי זה כביכול סוף הריאקציה, זהו. אז סיימנו את התהליך. ואת זה אנחנו נציב פה, זה ה-T-Final. אז הדברים האלה הם באמת באמת טכניים, אבל בכל זאת, האם למישהו יש שאלה כלשהי? לא כל כך הצלחתי להבין מתי אני לא יכול להציב ערך גבוה. רגע, זאת חכה אומרת דקה, יכול להיות שזה לא מקליט לי? וואי. שזה לא. לא מה? לא, חשבתי שזה לא מקליט, זה לא הראה לי סימן. כן, אני איתך. לא כל כך הבנתי מתי אני עושה את זה. זאת אומרת, מקודם עשינו את זה באמת, נכון? בריאקטור מנעתי, מהמם, זה היה בסדר. אז לא כל מהמם. כך הבנתי מה שונה עכשיו, מה... אוקיי, אז אני אומרת. מקודם היה לי ריאקטור CSTR, אז לא היה כזה קריטי ללכת לחפש. אנחנו יודעים CSTR מתחיל ב-0, נכון? כן, מבחינת גבול תחתון, כן, גם הבנתי כאילו, אבל הרי אוקיי. עליון לא אז הבנתי. העליון, העליון. זה עניין מתמטי בלבד. ברגע שיש לנו סדר, נניח האלפא שלך חצי, בסדר? סדר חצי. ובאיזה טוב, ריאקטור אני עכשיו? CSTR? לא משנה הריאקטור, לא. לא משנה. כל אוקיי. ריאקטור, אוקיי. לא משנה. כל ריאקטור. כשאתה תבוא להציב גבול עליון, נניח, 10,000, כמו שהצבנו פעם שעברה, זה ייתן לך היפוך, או, תלוי במקרה הספציפי, אבל היפוך שהוא לא הגיוני, זאת אומרת גדול מאחד. ואנחנו יודעים שזה לא יכול להיות, מתמטית. הבנתי. זאת אומרת, אני צריכה במקרים כאלו, מסתכלת על הסדר, אצלנו היה סדר שני, לא נגעתי בזה, כי הסדר שלי לא בין 0 ל-1, הוא חצי, הוא שליש, הוא רבע, אני פועלת לפי השלבים האלו. מציבה בעצם במשוואה של BR, כי זה אומר מקובצת, או שהריכוז הוא הסופי בעצם 0, או שההיפוך 100%. מוצאת את ה-T, וה-T מהווה את ה-T הסופי, ואז אין את הבעיה, הבעיה נפתרה. אתה תקבל באמת את ההיפוך הרצוי. הבנתי אותך. אוקיי, כן? תודה. מאוד. כן. רעות או קורל, יש שאלות? אוקיי. ואנחנו עוברים לתיאוריה נוספת, בעיניי היא הכיפית ביותר, הקלה ביותר. באמת, לרוב כשיש תרגילים, שאלות מהסגנון הזה, באמת שהסטודנטים מצליחים אותם יפה. בעצם אנחנו דיברנו עד היום על ריאקטורים לכאורה מושלמים, בלי בעיות, בלי תקלות ובלי כלום. אבל בפועל זה לא נכון. אחת הבעיות בעצם הבעייתיות, בוא נגיד בכל מה שקשור לאו דווקא לתגובות, גם לערבובים של חומר, זה נפח מת. בעצם יש אזורים שהבוחש לא מצליח להגיע בכלי. זאת אומרת, אם נניח אני עכשיו, סתם דוגמה, הכנסתי מוצק לכלי, זה יותר נוח לראות את זה עם מוצק, ושמתי קצת מים, ומתחילה לבחוש, אולי זה תלוי בסוג המוצק, זה תלוי בנוזל עצמו, אבל יהיו אזורים שהם נניח ידבקו לדפנות של הכלי, או שהבוחש כביכול לא רואה אותם. זה יכול להיות בצדדים,
וזה גם יכול להיות מלמטה. נניח הבוחש לא יכול להיות כאן, הוא בעצם ייצר כאן חיכוך עם התחתית. תמיד הם בוחשים ממוקמים מרחק מסוים מהתחתית, מהקרקעית. אז יש אזורים שלא מתערבבים, זה נקרא נפח מת, אזור מת. ולכן זה לא פייר. אם נניח, סתם דוגמה, הכנסנו שני מרכיבים לכלי, וכדי שהריאקציה תתרחש, הם צריכים להתערבב זה עם זה, ולהגיע באוריינטציה מסוימת, ואז הם יגיבו. אז יש אזורים שבגלל שהפחישה לא הגיעה לשם, אין ריאקציה שם. אז לכאורה השתמשתי עם נפח של ליטר, אבל בפועל הצלחתי, או אפשר לדמות אותו ל-0.8 ליטר, נפח קטן יותר שהצלחתי להשתמש. אז יש לנו כאן שני נפחים. נפח אקטיבי, שזה בפועל מה שקיבלנו, כאילו אקשואל, תחשבו על זה, ונפח מתדד, שזה אזור שבו הבוחש לא מגיע, אין תזוזה של חומר, הוא נייח שם. ואם נסכום את האקטיבי או האפקטיבי, עם המת נקבל את סך נפח הריאקטור. האם מישהו לא הבין את הכוונה של נפח מת? אוקיי. אז איך אנחנו הולכים לדעת האם באמת לריאקטור הייתה בעיה של נפח מת ולא בעיה אחרת? אז יש לנו זה פה ישפיע את לי על הזמן שהייה וישפיע על הריכוזים, נכון? נכון מאוד. על הזמן שהייה זה יכול להשפיע מבחינה אנרגטית, על הטמפרטורה למשל, כי קיווית שבנפח כזה, אתה סתם דוגמה לא תעבור את ה-60 מעלות ועברת. למה? כי היו מולקולות שלא התערבבו, שלא התקררו, בלה בלה בלה. אתה באמת צודק, זה משפיע על הרבה דברים. אבל איך אנחנו נדע את זה פיזית? אז אנחנו צריכים להפעיל פה ניסוי. בעצם F של T. אנחנו יודעים ש-F של T, מבחן מדרגה, ב-CSTR, כבר קיבלנו את הביטוי, זה 1 פחות אקספוננט, כפול, או יותר נכון, סליחה, בסוגריים, מינוס T חלקי התטא. נעשה כאן לן, כדי שנוכל ממש לקבל פונקציה יפה, ואנחנו נקבל את הקשר הבא. לן, 1 פחות הפונקציה, היא תהווה את ציר ה-y. זאת אומרת, הפונקציה שלי, ציר ה-y זה זה. וזה יהיה שווה למינוס 1 חלקי הזמן שיהיה כפול t. הזמן יהווה לנו את ציר ה-x, זה ההתקדמות, ומינוס 1 חלקי תטא זה השיפוע. אז אם אני אציב את הכל בתוך הגרף, אנחנו נקבל שני גרפים ליניאריים. ה-y זה הלן 1 פחות f של t. אמרנו שבעצם ציר ה-x זה הזמן, והשיפוע זה 1 חלקי תטא, אבל הוא שלילי. אם נניח, היא נותנת לכם, סתם דוגמה תרגיל, עם שני שיפועים, אני יכולה לפי השיפוע לדעת איפה יש לי נפח מת ואיפה יש לי מצב אידיאלי. בעצם שיפוע שהוא גדול יותר, יהיה כשיש לי נפח מת, כי זה בשלילי. האם זה הגיוני שאנחנו נקבל שיפוע גדול יותר כשהנפח מת? באמת שזה קצת קשה לראות, אז בואו נסתכל על ההוכחה. אנחנו יודעים שתטא, זמן שהייה, זה נפח חלקי Q. ואמרנו בנפח מת יש שני נפחים. אבל זמן השהייה בנפח מת הוא בנוי רק מהנפח האפקטיבי. זאת אומרת רק VA. אז VA חלקי Q זה הזמן שהייה שלנו. ואם נעשה פה מעין מניפולציה מתמטית, נכפיל ונחלק בנפח הכולל, נקבל את הדבר הבא. V total ל-Q זה זמן שהייה אידיאלי, הרגיל,
ל-VA חלקי V total. נכניס את כל הביטוי הזה של התטא בניסוי מדרגה, נעשה פה את ה-LAN, ואנחנו נקבל פה שהשיפוע כשיש לנו נפח מת, אם נוציא אותו החוצה, זה 1 חלקי זמן שהייה אידיאלי, כפול נפח כולל ל-VA, לאפקטיבי. לעומת 1 חלקי תטא, שזה האידיאלי. V total חלקי VA, זה יהיה שבר או מספר גדול מאחד? אוקיי, מי יותר גדול? לא? יפה מאוד, גדול מאחד. כן. למה? כי V total גדול יהיה מ-VA. גדול תמיד נכון מאוד, הוא גדול מהאפקטיבי. זאת אומרת שאנחנו יכולים לקבל או טבלה ואנחנו נבנה גרפים או שני גרפים, למי שיש את השיפוע כמובן בערך מוחלט, כי שניהם במינוס, את הגדול ביותר, זה אומר שיש שם נפח מת. בסדר? יכולה לחזור שוב פעם על המשפט? איך אני יודע שיש לי נפח מת? מסתכלים על השיפוע, במידה והשיפוע גדול מהאידיאלי, יש לנו נפח מת. בסדר? הבנתי, אוקיי. בפועל תכלס, אני יודע שיש לי נפח מת, אני רואה את זה, זאת אומרת, אני מכיר את הריאקטור ואני יודע את זה, כן, נכון? בפועל כן, אתה רואה את הריאקטור, אתה תדע בעצם איך לעבוד איתו, אולי לקחת ריאקטור שהוא קצת יותר גדול, שאז הנפח יחסה על האפקטיבי הנפח, כן, בדיוק הבנתי. יחפה על הסטייה וכן הלאה. תסתכל טוב, ב-100%. בסדר. והעניין הבא זה מעקף. יכול להיות מצב שזה יותר ככה בשאלות, שהחום בעצם לא יספיק להתערבב. הרי כל המטרה של הריאקטור זה לתת להם מספיק זמן, מספיק נקרא לזה אפילו זמן שהייה, שהמולקולות ישעו, יתערבבו זו עם זו ויגיבו. אבל יש מצבים שבאמת פיזית יש מעקף, או אפשר לדמות את זה למעקף. ואני כבר אסביר. בעצם יש לנו פה את ההזנה הראשית. אז יש לנו פה את ה-C0, במקום שכל ההזנה הראשית תיכנס לכאן, לריאקטור, יש לנו בייפס, יש לנו מעקף. החומר עוקף את הריאקטור, המגיבים, כן? ולא נכנסים. ובסוף הם מתערבבים עם מה שיצא מהריאקטור. ואז נקבל ריכוז כולל. עכשיו, זה לא יעיל. היו פה מגיבים, היו פה מולקולות שהיו צריכות להיכנס, והן לא הגיבו. אז זה פוגע בתהליך, פוגע ביעילות, בסדר? בהיפוך. וזה גם עוד איזשהו משהו שהוא סוטה מאידיאליות. המצב הכי טוב זה בעצם להכניס את הכל ישירות, לא לעשות מעקף. עכשיו באמת יכול להיות שעשו מעקף ידנית, נקרא לזה, זה פחות נפוץ, אבל אפשר גם לדמות כאילו החומר עבר מעקף. מה הכוונה? בלי זרם פיזי, זאת אומרת נניח היו מולקולות A, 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 אלה באמת הצליחו להגיד. אבל היו שתי מולקולות, למשל כמו ב-CSTR, שהן ישר יצאו מהתהליך. זאת אומרת שאם ישר יצאו מהתהליך, הן לא הגיבו. אז זה כביכול מעקף מסוים. כי אמרנו מעקף זה זרם שמכיל מגיבים שלא נכנסו לריאקטור. אז זה לא כזה משנה אם הם לא נכנסו או נכנסו וישר יצאו ולא הגיבו. זאת אומרת מעקף יכול להיות ממש פיזית,
זה לרוב הכוונה, אבל יש כוונה נסתרת גם, שיכול להיות מולקולות, שזה יותר קורה ב-CSTR, שנכנסו וישר יצאו החוצה. למה? בגלל הבחישה. האם העניין של המעקף מובן, פחות או יותר? כן, מובן, אבל לא הצלחתי להבין למה שאני ארצה לעשות מעקף בתהליך. למה, לא, זה לא, לא, אתה לא מעוניין לעשות מעקף בתהליך. זה באמת לא יעיל. זה באמת לא יעיל, נכון? זאת אומרת, זה מה זה? זה כאילו, אז מה זה? למה זה? למה זה שאלה יפה, אבל מה שאנחנו בעצם צריכים להבין פה זה ככה. נניח אתה עכשיו, לא יודעת מה, הנדסת איזושהי מערכת של ריאקטור CSTR, בסדר? עשית חישובים לפי מצב אידיאלי, אוקיי? ראית כן. שההיפוך צריך לצאת 0.4, בסדר? עשית ניסוי בפועל, מה הצפי שלך, מה תקבל? 0.4, נכון? זה המקסימום, זה האידיאלי. אבל ראית שכשעשית את הניסוי, ההיפוך ממש לא היה קרוב ל-0.4, הוא היה נניח 0.1. אתה אומר, רגע, איך זה יכול להיות? סבבה שיש סטייה, אני מודע לזה שזה אידיאלי, מודע לזה שזה וואו, אבל 0.1, בטח היינו מצפים ל-0.3, 0.28, משהו כזה. לא סטילות משמעותיות. אז אתה עושה לו בעצם, מה שנקרא, כמו יצירת מודל, ואתה בוחן אותו. פעם אחת תבחון, אולי יש שם נפח מת, פעם אחת תבדוק, אולי המעקף של המולקולות, לא זרם פיזי, כמו פה, אולי יהיו מולקולות, הרבה מהן, שהן ישר, איך שהן נכנסו, יצאו. אז זה כמו מעקף, לא הבנתי יותר. בתור הבנתי. זרם, בסדר? ואז אתה תדע מה באיזשהו כלי לעשות. בדיקה, אם אני מקבל איזושהי סטייה בדיוק. חריגה, בדיוק, אז אם נניח בוא, אם אנחנו כאן, אם כבר התחלנו את הניסה ממש, אם זה נפח מת, מה לדעתך אתה היית עושה לנפח של הריאקטור כדי מגדיל אותו. לקבל 0.4? יגדיל. ואם יש לי כביכול מעקף, מה היית רוצה לעשות? זה קצת יותר קשה להבנה. זאת אומרת, היו מולקולות, איך שנכנסו, בום יצאו. מה היית רוצה לעשות? אה, לא יודע, להגדיל את הבחישה אולי? לא? אה, לאו דווקא. לשנות את זמן השהייה. אולי להקטין את הספיקה, נכון? אוקיי, כן. שזה יהיה כל כך איטי, שהן לא יצאו כזה מהר. יהיו כאלה שיצאו, אבל אתה מקטין להם את המהירות, אתה בעצם משאיר אותם שם יותר זמן. אז המעקף יקטן, בסדר? זאת אומרת, המודלים האלו, הבנתי. נפח מת, עוזר לי לדעת לגבי התעשייה, מה אני אמורה לשנות, מה אני אמורה לשפר, בסדר? כן, תודה. בבקשה. אז אם יש לי מעקף, זה קצת מזכיר חיבור במקביל, והוא הולך יאללה, ככה. סליחה שאני עוצר אותך, תעשי איזה 5 דקות לקפה עוד מעט? יש איזה משהו אז אתה, בתוכנית? אה, לא, סתם, אין בעיה. אז אתם יודעים מה? תנו לי רק לסיים את זה, בסדר? רק את החלק הזה. כן, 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 אין בעיה, כן. מעולה. תודה. בבקשה. אז בעצם יש לנו את הפונקציה של הניסוי מדרגה, ה-F של T. אנחנו יודעים תמיד שה-F של T זה יציאה סופית להזנה ראשית. אז זה כאן. בעצם כשיש לי ערבוב כזה, שהוא סוג של מקביל, אבל זה לא טורי, זה חומר שבא מכאן, מתערבב עם עוד חומר, עם C0, ונותן C משוקלל, אז זה סוג של מקביל, זה ערבוב. אז יהיה לנו בעצם את אותה נוסחה של מקבילי, C1 כפול יחסי הספיקות, C0 כפול יחסי הספיקות. שימו לב, Q0 פחות QR זה QB, זה הבייפס. ובעצם זה הביטוי עבור C ממוצע. נעשה פיתוח, עוד פעם עם הלן, והפעם אנחנו מקבלים, שימו לב, לא רק שיפוע, אלא גם נקודת חיתוך. זאת אומרת, שאם קיבלתי, עשיתי ניסוי, קיבלתי ערכים של הזמן לפי, סתם דוגמה, ה-F של T, ואני רואה שיצא לי בגרף איזושהי נקודת חיתוך, אז אני אמורה להבין ישר שיש לי מעקף. בסדר?
אין נקודת חיתוך, זאת אומרת שזה רק נפח מת. בסדר? אבל מה קורה אם יש לי גם וגם? זאת אומרת, גם שיפוע ששונה מאידיאליות, שמצביע על נפח מת, וגם נקודת חיתוך. אז מה שאנחנו נרצה להבין, זה מה השיפוע כשיש לי מעקף. אז השיפוע כאן של מעקף, זה QR ל-Q0. QR הוא קטן מ-Q0. זאת אומרת שהשיפוע כאן יהיה הכי קטן. ואם יש לנו את השילוב, בעצם ככה נראית הנוסחה עבור הנפח מת עם מעקף. מה ההבדלים? של השיפוע מוסיפים גם את הנפחים וגם את הספיקות, שמייצגות מעקף. אז סיימנו עם התיאוריה. לפני שאני אשחרר אתכם ל10 דקות, האם יש שאלות כלשהן? לאף אחד? אוקיי. אז 10 דקות. סבבה, תודה. רק אתה וקורל. קורל, את כאן? טוב, אני מקווה שכן, יכול להיות שיש לה... היא רשמה שכן. מהמם. טוב, אז אנחנו נתחיל עם תרגיל. נעשה אותו, אני חושבת שזה אולי, כן, זה רציתי לשיעורים, אבל אני לא אתן לכם עוד עבודה, אז זה אני אעלה לכם פתרון. בסדר, אתם לא מגישים עבודות על הנושא הזה. טוב, אז ברעיון הקבלה למקום עבודתך החדש, נאמר לך שאחת הבעיות העיקריות קשורה לתפקוד ריאקטור לפולימריזציה. ההיפוך שמתקבל ב-140 מעלות הוא 62%, שזמן השהייה המחושב הוא לפי נפח הריאקטור והספיקה, והוא 1.25 שעות. ההידרודינמיקה של הריאקטור מורכבת מאוד, אתם לא אמור כל כך לעניין אתכם. המתכננים הניחו שהזרימה בתוך הריאקטור בוכנתית. בספריית החברה מצאת דוח של מחקר קינטי שנעשה על התגובה הזאת. במחקר נמצא שהתגובה מסדר שני בטמפרטורה של 140 מעלות, זה K כפול ה-C, או CA בעצם, זה 4. חשב את ההיפוך בריאקטור בהנחה של זרימה בוכנתית, חישה אידיאלית וריאקטור בחוש עם זרימה מקובצת, והשווה לניסיוני. אני בספק אם הצלחתם להבין ככה משהו, זה תרגיל באמת מבחן, אבל אני אנסה לפשט פה כמה שיותר, בסדר? אז זרימה בעצם בוכנתית זה LFR? לא, מה זה בוכנתית? זרימה בוכנתית זה לא, זה כתוצאה מהפרשי ריכוזים, לא? אז למה LFR? זה מה שאני, PFR. זה מה שאני זוכר מהמעבדה, האמת. אוקיי. אוקיי, בסדר, כן, לא, כן, גם PFR. לא, אבל LFR לא זרימה בוכנתית גם? לא, כי בוכנתית יותר מתייחסת לטורבולנציה, ו-LFR זה באמת? ננו. כן. אוקיי, יש כאלה סבבה, שכן טוב. קוראים לזה בוכנתי, אבל זה לא מדויק, כי בוכנתי אנחנו רוצים שנמצא בוכנה, כל המולקולות נעות ביחד. כן, LFR זה פרבולי. בסדר, יש יותר מהירות, יש פחות, וכן הלאה. הבנתי. אני חשבתי שזרימה בוכנתית זה פשוט באופן כללי כתוצאה מהפרשי ריכוזים שיש בה... אבל אפשר להגיד את זה על כל דבר, כי בסדר, לא משנה. כן, מפרש אז רגע, אז ריכוזים. מבקשים מאיתנו... סליחה, מה אמרת? לא, מה שבעצם אמרת. אז זרימה כן, בוכנתית מבקשים מאיתנו, זאת אומרת PFR וגם CSTR? האמת שיש כאן עוד אחד, יש פה בעצם PFR, יש פה פרישה אידיאלית, מה זאת אומרת? וריאקטור בחוש. אוקיי, מה זה פרישה אידיאלית? איזה ריאקטור זה? CSTR. יפה, ומה זה וריאקטור בחוש עם זרימה מקובצת? BR? בסיס?
גם כביכול CSTR? יפה מאוד, זה CSTR, כי תראה, כשאתה עושה ניסוי מדרגה או ניסוי של פילוג זמני שהייה, הרקטור לא יכול להיות BR, כי אנחנו מסתכלים על זרימה מסוימת בניסויים. נכון? למדנו תמיד בפילוג CSTR, שזה הבחוש, LFR, שזה כמעט ולא יבוא לידי ביטוי בקורס, ו-PFR, שזה הבוכנתי. הבנתי, אוקיי, אבל בסדר. אתה צודק שבתוך מקובצת נעזר ב-BR, זה אתה צודק. זה כבר קשור יותר בעצם לנוסחה עצמה, כן. ל... אבל לאלפא גם, נכון? אם אני רוצה איזשהו תנאי נכון מאוד, יפה מאוד. גבול עליון, אוקיי. מעולה. אתה יודע מה? סבבה. אם כבר דיברת על זה, יאללה, מקבלת. נסתכל על האלפא כאן. אלפא כאן היא חיובית או שלילית? חיובית. איך החלטת? עוד הפעם, מה שאלת? איך הגעת לזה? רגע, אני זוכר שהיה רשום היה רשום 2, לא? רגע. הנה, התגובה היא מסדר שני, במחקר נמצא, כן מאוד. כן, אוקיי, במחקר. אז האלפא שלנו חיובית, ומה הייתם מצפים? איך הייתם מסדרים את ההיפוכים האלה? מי ראשון, מי אחרון? אני לא בטוח כל כך. אוקיי, אז אני פשוט אעשה את זה. אם זה בעצם סדר חיובי, אנחנו נעדיף או PFR או BR. נכון? CSTR האחרון. מסכים? או מסכימים? מסכים. יפה. עכשיו, BR הוא משלב בעצם, לא BR רגיל, הוא משלב את BR עם קצת CSTR. למה עם קצת CSTR? כי הפונקציה בניסוי של E של T היא מ-CSTR. זאת אומרת, הוא יותר טוב מ-CSTR, אבל הוא לא כמו PFR, הוא רחוק מזה. אז PFR צריך להיות הכי טוב, והמקובלת CSTR באמצע. זה מה שאנחנו מצפים, נכון? זה מובן? כן, כן, לא. כן, כן. אוקיי. אז אני עכשיו מתחילה עם PFR, המשוואה שלו זה DFA ל-DV שווה למינוס KCA, כמו שאמרת סדר שני. אני רוצה לבטא את זה לא לפי F'ים ו-V, אלא לפי היפוך בזמן שיהיה. אז זה יהיה KCA0, ונפתח את זה ל-1 פחות X בריבוע. גם CA0 בריבוע. אוקיי, היה פה כאילו CA0. Mm, בסדר? זה כאילו כן, מגיע מפה, הבנתי. אז לא כן, כן, נשאיר את זה. הבנתי. כן. מעולה. ונבודד את ה-X, זה בעצם האינטגרל והכל, אז זה יוצא K, CA0 תטא, 1 ועוד K, CA0 תטא. את תטא יש לי, נכון? אמרו לנו שזמן השהייה הוא, או זה היה 1.25 שעות, נכון? כן. מעולה. ואני יכולה למצוא את ה-X, כי בעצם KCA0 יש לנו, זה ה-4. אז ה-X 0.83. אוקיי, נעבור עכשיו ל-CSTR, מאזן חומר, כי זה הכי פשוט. אז זה FA0, X, K, CA0 בריבוע, 1 פחות X בריבוע כפול V. גם כאן נסדר את זה ל-X, 1 פחות X בריבוע, K, CA0 ותטא. וה-X הזה יוצא 0.642. ועכשיו החלק היותר מעצבן, שזה המקובץ.
מקובץ לפי CSTR. אז נביא לכאן את הביטוי של המקובץ, וזה בעצם יוצא ככה, זה x ממוצע, אינטגרציה מ-0 עד אינסוף, כבר נראה מה עושים לגבולות, x לפי BR, ו-e לפי CSTR. אז ה-e זה לא בעיה. e אתם ממש יכולים לגשת לטבלה הקטנה שעשינו פעם שעברה, וה-e ב-CSTR זה 1 חלקי תטא, אקספוננט, מינוס t לתטא, והביטוי של ההיפוך כאן הוא לפי BR, וכבר אני חושבת שעשינו את זה פעם אחת, את הפיתוח של BR לפי היפוך, אז זה לפי נניח d של x ו-d של t, מינוס ה-k, c a0, 1 פחות ה-x בריבוע. ואז כל מה שנשאר לנו לעשות זה להציב את הכל, ונמצא את ההיפוך הממוצע. אז ההיפוך הממוצע, כדי למצוא אותו, אנחנו קודם כל רוצים את הגבולות. אז נתחיל. הריאקטור הוא ריאקטור CSTR, נכון? אמרנו שריאקטור CSTR, ה-T האינישל שלו מתחיל מ-0, כי הוא כבר על ההתחלה מוציא פיק ודועך. ממש עם ההתחלה, אפילו קצת הייתי רחוקה, ממש מכאן הוא מתחיל. נכון? זה CSTR. השאלה היא מה הזמן הסופי שאני לוקחת. אמרנו, אם ה-N שלנו הוא בין 0 ל-1, צריך לחשב T-final. הסדר שלי, ה-N שלי הוא 2. האם אני צריכה לבדוק, או אפשר להציב אינסוף? אפשר להציב אינסוף. מעולה. נציב אינסוף, נניח תציבו איזה, עוד פעם, 10,000 או כמה אלפים, וה-X הזה יוצא 0.74. זאת אומרת, מצאנו את הכל. מקובץ. יעל, יש לי שאלה, כן. אם אני עכשיו במבחן, לא כדאי לי להציב כמה ערכים גבוהים, לראות רגע שאין לי איזה עלייה? אתה יכול. צודק, כן. אין שום בעיה, אתה יכול. למרות שכבר החל מ-100 שאתה תציב זה כבר מתייצב שם. אבל אין הבנתי. שום בעיה. ניתן להציב גם כן. אבל באמת לרוב אחרי 100 זה כבר מתייצב. אוקיי, אז מצאנו את הכל, ובאמת זה כמו שתיארנו. היה לנו 0.83, 0.74 ו-0.642. אכן, נכון. מצוין. אבל רגע, לא ענינו עד הסוף על השאלה. מה המסקנות, לדעתכם? אני אבוא לכל השאלה. ההיפוך שמתקבל ב-140 זה 0.62. איזה ריאקטור הם השתמשו בו, רוב הסיכויים? זה ה-CSTR. CSTR. מעולה. זאת אומרת, זה הכי קרוב, נעזרו בו. אבל למה הם לא קיבלו 0.62? מה לדעתכם גרם לסטייה הזאת? רגע, הם קיבלו 0.62 ויצא לנו בחישוב לפי המחקר 0.64? כן, הם קיבלו פחות. הגיוני אבל לא. כי למה? בטח יש נפח מת או מעקף. יפה, לא, הבנת את הנושא, מצוין. אז הם קיבלו ערך נמוך מהאידיאלי, וזה הגיוני. תמיד מקבלים ערך נמוך מהאידיאלי. אבל נרצה להבין למה.
אז מה שעושים, באמת כמו שאתה אמרת, הולכים למשוואת מעקף ונפח מת. עכשיו תראו, בגלל שאני לא יודעת מה הבעיה, לא אמרו מה הבעיה, אני צריכה למצוא אותה. אז אנחנו יוצאים בהנחה שיש גם נפח מת וגם מעקף. בסדר? כי אני לא יודעת מה הבעיה. ואחרי זה לשלול. אז אני יוצאת עם הנוסחה לן, 1 פחות מבחן המדרגה, שווה ללן, QR ל-Q, מה את מינוס. מתחילה עכשיו? מה זה? עם מה את מתחילה? זאת אומרת, מה זה הנוסחה הזאת, תזכירי לי? זה הנוסחה שעשינו פה. נכון? אמרנו, אם יש לי גם וגם, לן 1 פחות 0. אני רוצה כן, עכשיו כן. לייצר גרף. על סמך נכון, הנתונים, אוקיי. לייצר גרף, ונראה אם יש חיתוך, מה השיפוע, ונדע מה יש, מה אין. בסדר? אז 1 חלקי תטא, שזה מייצג את האידיאלי, כפול QR ל-Q מייצג מעקף, ונפח מת, והכל תלות בזמן. אז אנחנו רוצים לבנות כאן גרף, אין לנו ברירה אחרת. אבל כדי לבנות את הגרף, אני אצטרך בעצם מה? לחשב את פונקציה f של t. f של t, מה שאנחנו יודעים, זה ריכוז ביציאה לעומת ההזנה הראשית. אז בואו נחפש נתונים שיש לנו, נכון? הנה הנתונים שהביאו. C ל-C0, שזה מייצג לנו את ה-F של T, והזמן, שזה מייצג את ה-X, ציר ה-X. אז מה זה שאנחנו הגרף עושים, שאת בונה על סמך הנתונים האלו? מה זה? זה הגרף שאנחנו בונים על סמך הנתונים האלו? על סמך הנתונים האלו, בדיוק. אני עכשיו ומה אני בונה מחפש גרף. עכשיו? שיפוע? מגמה? יפה מאוד, שיפוע, האם הוא גדול יותר, קטן יותר מהאידיאלי, והאם יש לי חיתוך. אם יש חיתוך, אז יש מעקף. סגור? בעצם, אני כן, אנסה להסביר את בסדר. זה בשנית. הוא ציפה לקבל לכאורה כמו אידיאלי, 0.64, אבל הוא קיבל רק 0.62. לא הגיוני, נכון? זאת אומרת, הגיוני, אבל מה הייתה הבעיה? למה זה לא מתנהג רגיל? לנו לא אמרו מה זה, זה נפח מת, זה מעקף, לא אמרו לי מה זה. ולכן אנחנו בודקים. אז הנה הם הערכים, מה שאנחנו עושים זה ככה. נבנה גרף של לן 1 פחות f של t, זה מייצג לנו את ציר ה-x, סליחה, את ציר ה-y, וציר ה-x זה הזמן. עכשיו, איך אתם בונים את זה? אתם ממש לוקחים ועושים נקודות. y, x. ממש מחלבים פה. לן 1 פחות, ולוקחים את הערך, כי זה מייצג את f של t, אז 0. הבא בתור, לן 1 פחות 0.21, כי זה מייצג את f של t. והזמנים 0, 15 וממשיכים הלאה. החלק הזה מובן? כן, מובן. מעולה. אחרי שמילאתי את הטבלה, איך עושים במבחן גרף? מה, תתחילו לשרטט, עד שתוציאו משוואה ותמצאו את החיתוך וזה לא יהיה מדויק? לא, אתם בונים גרף במחשבון. אני אסביר איך. אחרי שיש לי את הטבלה של ה-X וה-Y, עושים מוד, 3 שזה הסטאט, לוחצים על 2, ואתם תקבלו את המשוואה הבאה. A ועוד BX. A זה חיתוך, B זה שיפוע. יש? רגע, לא הבנתי, למה אני צריך את המחשבון? הרי יש לי פה נתונים, אני יכול לבנות גרף. אז באיזה מצב אני אז משתמש למה במחשבון? שתתחיל? אוקיי.
צודק, יש נתונים, אתה יכול לבנות גרף ידני, אבל זה ייקח לך כמה שעות טובות. מסכים איתי? לבנות גרף מדויק זה הרבה זמן. כן. תראי כמה נקודות יש כאן. אתה גם צריך להיות מאוד מאוד מדויק כשאתה ממקם את הערכים, 079, 073, זה לא כזה נחמד, נכון? נכון. ומה שמעניין אותי, שורה תחתונה, זה מה הפונקציה, מה השיפוע, מה החיתוך. אז אתם עושים ככה, בניתם את הטבלה y ו-x, מהמם. לוחצים במחשבון על מוד 3 סטאט 2 ותקבלו את הפונקציה. איזה מחשבון? האפור הרגיל, או את מדברת על כן, הלבן? אפור רגיל, לא, אפור רגיל. האפור הרגיל, מוד 3 סטאט, אוקיי. ואתה מציב את כל הערכים שם, ותקבל את הפונקציה, את הגרף. מה, ממש את כל הערכים y מול x, את כולם בפעם אחת? כן, כאילו ואת שייתן לי כולם פשוט בפעם מגמה של אחת. גרף? כן, בדיוק. אתם ממש הולכים לקבל שם את החיתוך, במקרה הזה זה 00249, את השיפוע אתם תקבלו, שצריך לצאת שלילי, מינוס 0.0176, וגם אפילו נותן את ה-R, R בריבוע, שהוא צריך להיות מאוד מאוד קרוב לאחד. אתה רוצה סתם עכשיו, נזרוק סתם ערכים, נעשה יחד, נראה שאנחנו מקבלים אותו דבר. אני יכול להיות מהתקציב לאחד, אין לי במחשבון, אם זו הכוונה אז שלך, זה, אני... אין כן, בעיה. אני אז רק עם זה נייד. ממש פשוט אבל, בסדר? מקסימום, אוקיי. אין לך לא מצליח או משהו, במחשבון, למרות שזה אמור להצליח, אם אפשר לפנות אליי, אבל לא יודעת מה, הסתבכת, תיקח לפחות 4 נקודות ותעשה גרף בלית ברירה, בסדר? אוקיי, בסדר. אבל זה אמור לעבוד. אוקיי, אז מצאתי, אני עכשיו הולכת בשיטת השלילה, בודקת מה יש ומה אין. אז ה-A יצא 0.0249, וזה מייצג את החיתוך. אז אני עולה לפונקציה שלנו, החיתוך זה צריך להיות A. זאת אומרת, ln QR ל-Q זה ה-0.0249. נחלץ את הבפנים, וזה דרך אחד. מה זה אומר? האם יש פה מעקף? לא, נכון? כי זה אומר שה-Q שהזנו למה? כי הוא זה גדול שווה מאחד? כמעט, לא, כי זה כמעט אחד. הבנתי אותך, כי היחס בין ה-QR ל-Q... תמיד יש סטיות, תמיד יש סטיות. יכול להיות מי שלקח כאן, היה צריך להוסיף לנו עוד נקודה, זאת אומרת, עוד מספר אחרי הנקודה, והוא לא שם, הוא הביא רק שני ערכים, אז תמיד יש סטיות, אבל בוא נגיד ככה, גדול מ-1.1 זה כבר משמעותי. מה הייתי אומר אם זה בסדר? היה גדול מאחד אחד? כן, כן. לא, אבל מה הייתי אומר? שיש מעקף. שיש מעקף. כן, ככל שזה קרוב, בוא אוקיי. נגיד ככה, ככל ש-QR ל-Q קרוב לאחד, אין מעקף, בסדר? כי הם זהים, בסדר? הבנתי, בסדר. כן. אז ככל הנראה יש נפח מת, אבל גם את זה צריך להוכיח. אז אני לוקחת את השיפוע, שזה B, בערך מוחלט, והוא יצא זה, וזה שווה השיפוע לכל הדבר הזה. נכון? זה השיפוע. ואנחנו מתחילים. אמרנו ככה, נעשה את זה כאן, אמרנו ש-QR ל-Q זה בערך אחד, נכון? כן. מעולה. אחד לתטא זה האידיאלי, זה הרגיל. האם אני יודעת את התטא הרגילה? כן, נתנו. כמה היא? עד 25. יפה מאוד. אז יש לי.
כי זאת התטא. מעולה. אז אחרי כל ההצבות, אנחנו בעצם נראה שה-V הזה, ל-VA, הוא יוצא 1.36. זאת אומרת, הם לא זהים. זה לא קרוב ל-1. אז מה זה אומר? שיש מה? מעקף. נפח מת. מה זה? מעקף זה עם ה-Q'ים. סליחה, לא, זה נכון. בסדר נכון, גם. נכון. זה מה שהתבלבלתי מקודם, כן. אז הכל רגע, אז בסדר. שהביא אותה ל-VA, אז גם פה בעצם לא קרוב לאחד, אז יש נפח מהמם. מת. זאת אומרת בסדר. שה-V טוטל גדול פי 1.36 מ-VA. בסדר? כן, תודה. מעולה. וסעיף אחרון ונסיים כבר. אז זה עשינו, בעצם מתאים לנפח מת. על סמך הנתונים בסעיף ב' הוחלט לנקות את הריאקטור שהיה ממולא בחלקו על ידי פולימר מוצק. בהפעלה מחודשת ההיפוך היה 74%. מהן המסקנות? זאת אומרת, מה שהם בעצם אומרים, ה-62% זה כי הוא היה מלוכלך, היה שם איזשהו פולימר מוצק. כן, שנתקע בנפחים, באזורים המתים של הריאקטור. יפה מאוד. אז עכשיו שואלים אותנו למה זה מתאים. אז נחזור לשלושה, ובואו תגידו לי לאיזה ריאקטור זה הכי קרוב עכשיו. המקובץ. זאת אומרת, עכשיו, בג' הריאקטור מתאים לזרימה מקובצת ב-CSTR. זהו, זה התרגיל. זה תרגיל הנושא הזה מבחן? באמת שהוא, כן, תרגיל מבחן. בוא נגיד ככה, הוא טכני לדעתי, מה שכן, ופה הנפילות של סטודנטים, שהם לא מבינים את המלל. זאת אומרת, מעטים, נגיד, הצליחו להבין שזמן השהייה הזה מייצג את הניסוי, מעטים הצליחו להבין שלא משתמשים ב-62%, רק לצורכי השוואה. היו כאלה שהתחילו לעשות אנרגיה כי הם ראו טמפרטורות, אבל בואו נסכם את זה ככה. אם אתם רואים שיש בניסוי, או סליחה, בשאלה, התייחסות לניסוי שעשו, והיו שם בעיות כלשהן, והם רוצים השוואה למשהו מהסגנון הזה, כמו באלף, נכון, מה המסקנות, מה זה, תדעו, ככל הנראה זה מדבר על המודלים. מה זה המודלים? נפח מת, מעקף, פילוג זמני שהייה וכן הלאה. בסדר? ואם יש לכם ממש טבלה, אז של F של T והזמן, אז בכלל אין כאן צל של ספק, זה מכיל את המקובץ. בסדר? כן, מובן. מעולה. יש שאלות כלשהן? באיזה תרגול רשמת לנו את הנוסחאות האלה של F של T, C ל-C0 וכל אלה? זה היה בתרגול הקודם? קודם, כן. בסדר. טוב, תודה יעל. יאללה, בהצלחה. תודה, תודה רבה. את יכולה לשלוח טוב. להעלות את הדפים האלה? לשלוח לי, אני אעביר לחבר'ה? כן, כן, אני עכשיו בשלב, ואני אשמח שתעדכן אותי לגבי ההקלטה, אני גם אעדכן אותך לגבי שלי, אני מקווה ששלי, נראה שהיא עבדה, אבל בכל זאת. אני יכול פשוט לשתף אותם, כאילו, את לא חייבת כן? להתעסק עם זה, כי אני הקלטתי הכל. אז מצוין, תודה. תודה לך יעל, ביי, יאללה, ערב ביי, טוב. שמח, ביי.